זה אחד האירועים המביכים מבחינת המשטרה, לא מתחת לאף, אלא ממש בתוכו. בסוף השבוע פרצו אלמונים לשתי תחנות משטרה בצפון, בטבריה ובצפת. הגנבים היו ממוקדים, הם פרצו אל משרדי החקירות. ברור שזה אירוע מביך, בכל קנה מידה. משרד החקירות נמצא בלב ליבה של התחנה. הפורצים מנצלים את העובדה שבמהלך סוף השבוע אין כאן כמעט תנועה של בני אדם, ולמרות שהתחנה מרושתת במצלמות אבטחה, הם נכנסים פנימה בקלות ומצליחים להוציא קלסרים, תיקי חקירה, מחשבים רגישים, וגם כספת ובתוכה אקדח של אחד מקציני התחנה. כעבור כמה שעות נמצאים רוב הפריטים, הקלסרים והמחשבים מושלחים בשטח. הכספת והאקדח עדיין לא הותרו. מי יושב בתחנה בלילה? בתחנה בלילה יושב יומנאי. הורידו את ההבטחה מתחנות המשטרה. מישהו חשב על זה? כי הסתכלו רק על הפחה וזה. אבל חבר'ה, יש גם גורמים פלילים שיש להם, הם בעלי עניין לתקוף תחנות. לא רק גורמי פחה. במשטרה קושרים את הפריצה ללחץ שמפעילים בעת האחרונה במחוז הצפון על עבריינים כבדים, בהם כנופיות מרמה ומיטוב הזנגריה שעוסקות בגביית דמי חסות ומטילות את חיטתן על הצפון בפריצות והצטות. לדעתי פה זה להראות שהנה, אין לכם שליטה עלינו. וזה לא סתם בא המסר הזה. הנה. אופה. הבנת למה מקל? לא הצליח. בשל קיצוצים צומצמה בעת האחרונה ההבטחה בתחנות. בושה. בושה. אני לא הייתי פה באותה משמרת. הפריצה לתחנות המשטרה ודווקא אל משרדי החקירות יכולה להיות סימן אזהרה למשטרה. צריך להיות ככה, כי העומד שלהם הוא בלתי ניתן להסברה, הוא בלתי ניתן... אתה כולו לא יכול להתחיל לחשוב על רמת העומד שלהם. עזוב תחקור, לא תחקור, אין להם תחקור, אבל הרמת העומד... טובים אומרים, לא חשוב לב גוף חזק, חשוב לב חזק, כאילו כמה תעמיד. והעומד שלהם הוא בלתי נגמר. החקירה הועברה ללהב 433. ממלא מקום המפכ"ל ניצב מוטי כהן מינה קצין בודק לחקירת המקרה. מה שהזכיר לנו אירוע אחר. לפני כעשור נפרצה תחנת המשטרה בראש פינה. מהמקום נגנבו 13 רובים. חלקם הותרו כעבור חודשים ארוכים. הגנב לא נמצא עד היום. המשטרה מינתה אז ועדת בדיקה, וזו המליצה להדיח קצינים מתפקידם. בראש הוועדה עמד לא אחר ממוטי כהן, שמוביל היום את הארגון, שמובך פעם נוספת.